פרויקט מימון המונים חדש, מנסה לגייס כסף לחופשה לניצולי שואה. לילי אילון, בת 91, ניצולת שואה בעצמה, היא המארגנת. שלום לילי. שלום דנה. למה דווקא חופשות לניצולי שואה? בדרך כלל מנסים לעזור להם בתרופות, בחיי היומיום ולא במותרות. איך עלה לך הרעיון הזה? נכון, יש מספיק אנשים טובים שבאמת עושים מה שאת אומרת, שעוזרים להם יומיום. רציתי משהו מיוחד, משהו שלא היה להם וגם שלא יהיה להם. רציתי שיהנו ממשהו אסתטי מיוחד ש... שפשוט לא חלמו על זה. פשוט יוזמה מקסימה, ותגידי איך ההיענות בינתיים, תרמו לך כסף? כן, אני בדרך, אבל הייתי מאוד שמחה עם אנשים שרואים ושומעים אותי, היו עוד מצטרפים אל הפרויקט. ספרי לנו קצת על החופשות שאת רוצה להוציא את הניצולים אליהם. איזה סוג חופשות? מה הם יעשו שם זה בדיוק? זה פשוט במלון בחמישה כוכבים, שדבר כזה הם לא חלמו על זה ואף פעם לא היו להם, והם אנשים שכבר היו, היו כבר שניים, ומאוד מאוד מאוד נהנו, מאוד מודים. ואני אגב, זה מתן בסתר, אני לא מכירה את האנשים, זה אנשים ש מומלצים על ידי עובדים סוציאליים שמכירים את האנשים האלה. אני לא רוצה לקבל תודה מהם, אני לא רוצה להכיר אותם, רוצה שהם יהנו, שזה כל העסק. מקסים, וככה בואי נדבר קצת עלייך. את ומשפחתך חמקתם מהנאצים, את אם שכולה. מאיפה יש לך כל כך הרבה כוחות לנתינה המקסימה כוחות הזאת? כוחות יש. וגם רצון יש. זאת לא אומרת שהחור השחור שלי על הילד שלי, שהיו לו כל כך הרבה, כזה עתיד מובטח וכזה, מה להגיד, כל אמא אוהבת את הילד, אבל הילד הזה באמת היה מיוחד. הוא למד מזרחנות, הוא היה פשוט ילד מופלא. אין לי ספק, לילי, ומתוך הכאב שלך את עוזרת לאחרים. לילי אילון, תודה רבה לך על השיחה הזאת. אני מאוד מקווה שעוד יהיו הרבה אנשים שאוכל אני לעזור להם בהשתתפות של אנשים טובים שעד עכשיו גם עזרו לי. תודה לך. כן, בהחלט מטרה נעלה, כדאי לתרום.